היי, אני שירה בר, בת 23, מאריאל. אני תופרת ומעצבת הלבשה תחתונה ולומדת משחק. הערך שבחרתי הוא ערך הבריאות. הסיפור מאחוריי גרם לי להבין שהבריאות היא ערך העליון. אחד הדברים שהייתי רוצה לעשות בחיים זה להקים ארגון במלחמה באנורקסיה, בתור אחת שבאה מתוך המחלה הזו. זו מחלה שלמעשה אתה הורג את עצמך במודע, אבל אתה מאבד שליטה על זה. הייתי רוצה לעזור לבני נוער לא להגיע לשם, להציע להם דרכים חלופיות, איך לרדת במשקל ולכתב את הגוף, רק שלא יגיעו לשם ויסבלו ויפגעו בעצמם, וכמובן לשקם בנות אנורקסיות שבתור אחת שהייתה שם ויודעת מה עובר עליהן, באמת לעזור להן לצאת מזה. כי אני חושבת שבזכות התחרות ובעזרתה אני אצליח להרים את התודעה הזאת ואת הידיעה הזאת שאפשר להינצל מהאנורקסיה ובאמת להילחם במחלה הזאת ולהציל עוד ילדים ובני נוער אחרים שלא יעברו את מה שאני עברתי. מקווה שתעזרו לי לעזור להם. מספר 8.